הזזנו <עזע> את השעון הלילה ולא כיוונתם את השעון במצלמות שלכם, יצאתם לצלם והזמן כרגע לא מסתדר לכם כל כך. איך עושים את התיקון הזה של השעות לכל התמונות עם לייטרום? מיד. אוקיי, אז הלילה הזזנו את השעון משעון קיץ לשעון חורף ובעצם הזמן זז אחורה בשעה. הרווחתם שעת שינה, אני הרווחתי שעה של חוסר שינה, זה גם בסדר. אבל מה קורה לצילומים שלנו, או בעצם איך אני מתקן תמונות שהזמן שלהם הוא לא הזמן הנכון, אני אראה לכם את זה מיד. זה לא חייב להיות בגלל שינוי של שעה, שעון זז קדימה, זז אחורה, מספיק שצילמתם אירוע עם צלם נוסף, המצלמה שלכם הייתה מכוונת, המצלמה שלו לא הייתה מכוונת לשעה הנכונה, לצורך העניין נגיד שעה קדימה. אתם מצלמים תמונות מתחילת האירוע, פורקים את כל התמונות שלכם ושל הצלם הש מתחילים לערוך, רואים את התמונות הראשונות שלכם, תוך כדי העריכה מגיעים כבר שעה קדימה, פתאום רואים את התמונות מאותה סצנה התחלתית שהוא צילם, שוב פעם, בגלל שהזמנים של שתי המצלמות לא היו מכוונים. איך פותרים את זה במצב כזה או במצב כזה, אה, הטיפול הוא זהה? אבל בואו כרגע נראה, התמונה הזו שאני עומד עליה, אוקיי אפשר לראות פה, צולמה, אני נמצא בלייברי בלשונית המטה דאטה. ואפשר לראות שבקפצ'ר טיים מופיע לי זמן התצלום, זמן הצילום הזה 13.36, 1.36 בצהריים. עכשיו כל התמונות האלו צריכות לזוז שעה אחת אחורה, כי זה השינוי שאנחנו uh, צריכים לעשות, ולכן אני אסמן את כל התמונות שזקוקות לתיקון של הזמן שצולם בהן. אוקיי, הופה. אז הנה בחרנו את כל התמונות האלו. עכשיו שימו לב שבקפצ'ר טיים כרגע אני לא רואה כלום, מאחר ומדובר במקבץ גדול של תמונות, אני לא יכול לקבל מידע על הזמן, מאחר ויש כאן מקבץ גדול של תמונות בזמני צילום שונים. מה שכן, אפשר לראות שפה מצד ימין, של קפצ'ר טיים יש כזה אייקון של אה, שלוש, שלוש, שלושה קווים כאלה, ובעצם Edit Capture Time לחיצה עליו, תפתח לנו את החלון הזה. אין מה להסתבך כאן יותר מדי, אבל ברגע שאתם אה, רוצים לשנות את הזמן, אז אנחנו בעצם רואים preview של התמונה שעליה אני עומד. Uh, האופציה הראשונה זה uh, adjust a specified date and time, זה בעצם זמן ותאריך uh, שאני מגדיר, ומה שמעניין אותנו זה מה שקורה פה למטה. הצילום המקורי, הזמן המקורי זה התאריך הזה, uh, והשעה הזו שאתם רואים פה. אז השעה הזו היא בעצם השעה לא נכונה, ככה זה היה מוגדר המצלמה, ואני צריך לתקן את זה. אז התאריך נשאר אותו תאריך, uh, למעט אם יש לכם צורך גם בתיקון התאריך. אבל מה שנשאר לי לעשות זה לעמוד על השעה ויש לי אפשרות או להזין עם המקשים שעה קדימה לשעה 12 או עם החיצים שפה להפריט שעה ושימו לב זה התאריך וזו השעה המקוריים שככה יצאה תמונות מהמצלמה וזה כרגע, ברגע שאני נלחץ על Change All, הזמן שיופיע בתמונה הזו וכמובן בהתאמה לשאר התמונות שסימנתי פה. אני אעשה Change All וברגע שסיימנו אפשרות לחזור לתמונה הזו לבחירה בודדת הנה התמונה שלנו שונתה ל-12.36, התמונה הזו למשל בואו נראה, שימו לב, ל-2.5, זאת אומרת התמונות שונו בהתאמה, הזמנים שלהם, לפי התיקון שעשינו, וזהו, מאוד מאוד פשוט, מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר, נתראה בסרטונים הבאים.